כן. אז מי ציירת ואיפה ציירת? זה חני. ומי זה? שירי קטנה. זה שירי קטנה וזה חני גדולה? אבל היא בת 16 והיא בת 8. אז כאילו זה שחני הייתה קטנה, בת 8, וזה ששירי בת 16? לא, היא בת 16 והיא בת 8. ומי זה? לא, זה צריך להיות בצבע שלה. הבנתי. רגע, מי זאת? זאת שירי? כן. וזאת חני? עם השיער כחול כמו שהיה פעם? כן. אבל היה לה שיער קצר. נכון. אבל שהיה שיער קצור פעם. מה? שהיה לך שיער כחול פעם. הוא היה ארוך או קצר, את זוכרת? אה? נועם, הוא היה קצר כחול או שהיה ארוך כחול? אני חושבת קצר. קודם זה היה קצר, אז זה גדל. יכול להיות, כן. אז אני עושה את הקצר. אני חושב שהיה לה שיער כחול ארוך. כשהיינו בארץ לפני זה 3-4 שנים, אז כבר. אבל אני רוצה את זה קצר, כי זה לא מתאים לידיים ככה. אה, אוקיי, מעולה, סבבה. אוקיי, תמשיכי, תמשיכי, בכיף. שלום, מה נשמע? את המים שלה. תעשי את המים שלה? זה בפתר. עשית מה? עשיתי קפה לשתות. מעולה. איזה יפה, אפשר לעבור ממצלמה לתמונה, אני באייפון אפשר לעשות את זה. קודם צילמתי שהיא דיברה, עשית קפה. איפה עשית קפה? גדול. לא, זה שם, זה שם. מעולה. אז מי שתה קפה, חני? כן, חני. גדולה. ראיתי, אני חושב שצילמתי, אבל לפעמים לא לחצתי אז כמה, זה לא צילם. אבל הם הגיעו, אני הגעתי, בכלל לא הייתי פה, אם הייתי מאחורה, התחילו לצלם, והיה ממש נחמד. עכשיו אני צריך להסיך את הווידאו כי מאכילים אותי בנחש.